לפני שנים רבות, אדם ואני חיינו שנתיים בדרום אפריקה. עבדנו בתחום המחשבים ביחד עם אנשים מקומיים. זו הייתה חוויה שנגעה בכל החושים וחשפה אותנו לעולם שונה ואחר. המוזיקה, צלילי השפה, הצבעוניות החזקה של הבגדים, מאכלים, מזג האוויר, הכל היה חווייתי וסוחף. זכינו במהלך עבודתנו להיחשף לאנשים המקומיים, לעבוד איתם ברמה היומיומית, ולהכיר מקרוב את התרבות. אני למדתי מספר מילים בסיסיות, אבל אדם ביקש ללמוד יותר. הוא ביקש מחבריו לעבודה ללמד אותו משפטים משמעותיים, אותם הוא רשם במחברת. במשך השבוע עבדנו, והתלבשנו בבגדים מכובדים. קוד הלבוש עבורי היה חצאית, חולצה מחויטת ונעלי סירה, ובחורף לבשתי גם ז'קט מחויט. אבל בסופי השבוע ובחופשות, התלבשנו בבגדים נוחים וטיילנו. באחד הטיולים טסנו לבוטסואנה, לאזור שנקרא אוקוונגו דלתא, והתארחנו בבקתות שעשויות מחימר וקש. באמצע הלילה התקרב לבקתה פיל שגרד לו הגב. הפיל שפשף את גבו בקיר המבנה וכל המבנה רעד. גם אני רעדתי מפחד, ואדם ניסה להרגיע אותי ואמר, עוד מעט הוא ילך. ולאחר זמן שנראה לי כנצח, אכן הפיל הלך. לאחרונה התעוררו בי הזיכרונות מאפריקה וביקשו לצאת לאור. הצבעוניות החזקה של הבגדים קפצה לבגד שהצבתי. והזיכרון של הפיל המפחיד התחבר למשפט שרשם אדם במחברתו על קרנף. המשפט אומר בתרגום לעברית, לחשוב על קרנף, לטפס על עץ. צ'וקורו זה קרנף. או נמלה סקלרה, לטפס על עץ. הבטתי במחברת וראיתי בעיני רוחי את עצי הבאובב שחיבקנו באפריקה. זכרתי את מילות האזהרה מתוך הנסיך הקטן. ילדים, היזהרו מעצי הבאובב. ואז בקעו בי מילים ומנגינה לפזמון של שיר. צ'וקורו, צ'וקורו, הקרנף כבר קרוב, צ'וקורו, צ'וקורו, עוד מעט הוא יעזוב, צ'וקורו, צ'וקורו, הקרנף כבר קרוב, צ'וקורו, צ'וקורו, עוד מעט הוא יעזוב. אחר כך בקעו גם מילים לבית. עונה מלס אקלרה, לטפס מהר מהר, עונה מלס אקלרה על העץ שבחצר, תיזהר, יש כאן קרנף, צ'וקורו, צ'וקורו. ילדים, מהר מהר, מקרנף ייזהרו. ולבסוף, בקעה גם מנגינה. עונה מלסק לרה, לטפס מהר מהר. עונה מלסק לרה, על העץ שבחצר. תיזהר, יש כאן קרנף, צ'וקורו, צ'וקורו. ילדים, מהר מהר, מקרנף ייזהרו. ילדים, מהר מהר, מקרנף ייזהרו. שירי גולן עזרה לי לקחת את המנגינה הבסיסית ולעדן אותה לכיוון שמתאים לילדים, ויצא לנו שיר מתוק ונעים. מוזמנים להאזין. צ'וקורו, צ'וקורו, עוד מעט הוא יעזוב. צ'וקורו, צ'וקורו, עוד מעט הוא יעזוב. עונה מלס אקלרה, לטפס מהר מהר. עונה מלס אקלרה, על העץ שבחצר. תיזהר, יש כאן קרנף, צ'וקורו, צ'וקורו. ילדים מהר מהר, מקרנף ייזהרו. שבח